האם בתוכנית שלך זה אומר שצריך לוותר על סוכר, קמח ומזון מעובד לכל החיים? בשבוע שעבר אני דנתי בשאלה המאוד מאוד שכיחה שאנשים שואלים כשמתעניינים בתוכנית שלי של גמילה מסוכר ואכילה ממכרת באמצעות שיטת יעד, איך זה יעבוד, האם זה יעבוד, איך אני יכולה לדעת שזה יעבוד? השאלה השכיחה השנייה שאני מקבלת זה השאלה הזאת, האם זה אומר שעכשיו לעולמים לא לאכול סוכר? כי באמת, כשאנשים מתקשרים, הרעיון הזה, המחשבה הזאת של לוותר על סוכר forever, זה, זה בלתי אפשרי. Mission impossible, כמו שאומרים באנגלית, כן? זה נשמע משהו, איזשהו הר שאי אפשר לטפס עליו, אי אפשר לעבור אותו. ואני ממש ממש מבינה את העניין הזה. אני יכולה להבין גם שזה יכול אפילו לעורר איזה סוג של חרדה או פאניקה, וחוץ מזה, מה זה אומר לוותר על סוכר וקמח לכל החיים? זה אומר שאני לא אוכל ללכת לבר מצווה ולאכול מהעוגה, אני לא אוכל ביום הולדת שלי לאכול מהעוגה שלי, או אני אצטרך לוותר על פעילויות חברתיות, או לא אוכל להשתתף בפעילויות חברתיות, כמו ערב פיצה, או יציאה לאיזה גלידריה, או משהו כזה. זה באמת שאלה מאוד מאוד חשובה ומהותית. אז קודם כל, אם זו פעם ראשונה שאתם פה צופים בסרטונים שלי, אז ברוכים הבאים, שמי ציפי לבנה אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ואני רוצה לתת את התשובה הזאת שלי. מבאמת מבט של גם מכורה לסוכר ומזון אולטרה מעובד בעצמי, שאני חיה בהחלמה מעל 25 שנה, אבל גם מעל 25 שנה אני עוזרת לאנשים להיגמל מההתמכרות הזאת. אז הנה היא התשובה שלי. ההחלטה הזאת, מי שתיקח אותה זה רק את. ההחלטה הזאת, היחידי שיכול להחליט אותה זה אתה. אבל, וכאן יש אבל ענקי, אבל תוודאו שההחלטה הזאת מגיעה ממקום בריא, לא ממקום של אני כל כך כמהה לסוכר שאני לא יכולה לתאר לעצמי איך אני חיה שבוע אחד בלי סוכר, עזבו את כל החיים שלי. שזה לא יבוא מהמקום הזה של כאילו... כמיהות ורצון והתמכרות ותלות וחוסר שליטה, שזה יבוא ממקום של הבנה עמוקה מהי התופעה של התמכרות ואיך היא עובדת במוח, שההחלטה הזאת תבוא ממקום, מהבנה של המדע מאחרי ההתמכרות וגם הבנה מאוד עמוקה מה המזונות האלה, הסוכר, הפחמימות המעובדות, המזון האולטרה מעובד, מה זה עושה לחילוף חומרים שלי, לגוף שלי, למערכת שובע ורעב שלי, לחשקים וכמיהות, למוח, איך זה עובד? שההחלטה הזאת תבוא ממקום של הבנה עמוקה לא רק ברמה המדעית ופיזית, אלא במקום של המנטלי והרגשי של איזה מחירים אני משלמת על ויתור, ומצד שני על אכילה או על לא לוותר וכן לאכול. שההחלטה הזאת תבוא ממקום של קודם לחוות את הניקיון והגמילה מהתלות ומהאובססיביות סביב המאכלים האלה. שזה יעבור ממקום של לפחות 90 יום, להיות בלי מאכלים ממכרים, ולהרגיש מה זה ניקיון. מה זה, איך זה מרגיש אצלי בגוף, גם ברמה הפיזית, אבל גם ברמה המנטלית הרגשית, כי זה מאוד מאוד משפיע, איך זה מרגיש להיות בלי 90 ימים. ואז, בואו נדבר על ההחלטה, האם זה לעולמים או לא לעולמים. אז בואו ניכנס קצת לשיקולים האלה, לאבל הזה. אבל מאיפה באה ההחלטה הזאת שאני אוכל או לא אוכל? רוב האנשים שבאים אליי זה בדרך כלל יהיו נשים שבאות אליי להתעניין בתוכנית ליווי אישי שלי לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת. היו בדיאטה או שתיים, היו בתוכנית או שתיים. לפעמים כבר חוו את הרווחה של הגמילה ואיבדו אותה ורוצים לחוות את זה עוד פעם. אבל מטריד אותם המחשבה, האם לעולמים זה אומר שאני צריכה לוותר על זה. כי איפשהו המחשבה הזאת היא קשה, ואני מבינה את זה. אז כמו שאמרתי, מי שיחליט זה רק אתם. אבל... כדאי לעשות את זה ממקום של שיקול דעת, של ידע, של אה, רוגע, של אה, שקט נפשי ופיזי בעניין של האוכל, ממקום של שלווה, שלווה גופנית ושלווה נפשית בהקשר לאוכל. ואז זה באמת שאלה גדולה, כי העניין הוא כזה, אני יכולה רק לדבר איתכם, אני יכולה לדבר איתכם על, על הניסיון האישי שלי. אני רק יכולתי סוף סוף לחיות בשלום עם האוכל, בהרגשה שאני שולטת בחיים שלי בקשר למה נכנס לי לפה או לא, גם אם זה לא מאה אחוז פרפקט, וגם זה אני יכולה לחיות עם זה, שזה לא מושלם. אני רק יכולתי באמת לחיות בשלום עם עצמי בהקשר לאוכל והרגלי אכילה, כשאני סוף סוף... ויתרתי על הפנטזיה שהיום יבוא שאני אוכל לאכול את המאכלים שאני מכורה אליהם כמו ליידי. שהיום הזה יבוא שאני אדע איך לקחת קצת, ליהנות מזה ולהניח לזה וזהו. אני אישית הייתי צריכה לוותר על הפנטזיה הזאת כדי סוף סוף לחיות בשלום ובשלווה עם האוכל שלי, עם הגוף שלי, עם ההחלמה שלי. כי אחרי כל כך הרבה שנים, שניסיתי לאכול את המאכלים האלה במידה, ולא הצלחתי. וניסיתי איזה תוכנית שמלמדת איך עושים צ'יט דיי וזה, ולא הצלחתי, נכשלתי בזה. וניסיתי רק כפית אחת ולא הצלחתי, זה נגמר באלף כפיות. וניסיתי שוב וניסיתי שוב וניסיתי שוב, ולא הצלחתי, הבנתי שאולי אני צריכה להפסיק לנסות. וכשאני ויתרתי על הניסיונות האלה, זה מתי שאני התחלתי באמת לה, להרגיש עד הסוף את הרווחה של ההחלמה שלי מההתמכרות לאוכל. זה מתי שזה באמת תפס. כשאני הבנתי שפשוט אחרי שלמדתי מה זה התמכרות לאוכל, איך אני מגיבה, ממש יכולתי ל, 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 לנהל שיחה כנה עם עצמי על... מה קורה לי כשאני אוכלת את המאכלים האלה, ואיזה מחיר אני משלמת כשאני אוכלת את המאכלים האלה, אז אני הבנתי והגעתי להחלטה שאני לא רוצה, המחיר הזה גבוה מדי, ואני מעדיפה כבר לשלם את המחיר של לא לאכול בכלל. של בערב פיצה, אני לא אוכלת פיצה, אני אוכלת משהו אחר. שאם הולכים לגלידריה, לא קונים לציפי גלידה. ציפי לא קונה גלידה, גם לא תואמת. אני הייתי צריכה, אבל זה היה בשבילי, ההחלטה הזאת הביאה לחופש ושחרור מאוד מאוד ענקי. האם זה אומר שכל אחד ואחת שעבר את התוכנית שלי הגיעו לאותה החלטה? לא, הם הגיעו להחלטות שלהם. אבל מה שחשוב זה לראות את זה באמת כשינוי חיים, כדרך חיים. אם באים לעשות תוכנית גמילה מהתמכרות, עם המחשבה של אוקיי, אוקיי, איזה 90 יום, אני לא אוכל, אני אעשה את מה שציפי אומרת, אבל אחרי זה התוכנית שלי זה לחזור למה שעשיתי קודם, רק הכוונה היא שתהיה לי יותר שליטה. <קקק> זה לא עובד. זה לא עובד ככה. זה חייב לבוא באמת ממקום של שיחה כנה, וגם שינוי אולי חיים עם מה שעד עכשיו לא עבד, אולי צריך משהו אחר. ועכשיו אני יכולה להגיד שגם בנושא הזה של הימנעות ממאכלים מסוימים, יש כלי מאוד מאוד טוב ואפקטיבי שאני תמיד מדברת, כי גם אפילו אנשים שהם כבר בתוכנית שלי. כן? הייתה לי, זה קרה לי יותר מפעם אחת, אבל אישה שכבר שלושה חודשים לא אוכלת, לא סוכר, לא קמח. לא מזונות מעובדים, אוכלת רק אוכל שמזין את הגוף ואת הנפש, היא מרגישה נפלא, היא ירדה במשקל, בדיקות דם הסתדרו, היא לא מרגישה... רגשי בושפה ואשמה, מרגישה משוחררת, אין לה את הכמיהות, היא גם יכולה לראות את המאכלים האלה ולא להרגיש שהיא חייבת לאכול אותם, והיא מרגישה שהיא שולטת, כאילו זה תמיד הדבר הכי הכי שמדברות איתי על זה. אני מרגישה עכשיו שאני בשליטה, אני שולטת, ולא איזה רוגע כאילו הוא מנצח עליי. אני זאת שמחליטה מה אני אוכלת. וזו הרגשה של שחרור וחופש נפלא שבאמת אין, אין כמותה. ואז הן אומרות, אבל רגע, היום הולדת שלי בעוד שלושה חודשים, אז מה, אני לא אוכל לו גם מהיום הולדת? ואז אני גם אומרת להם את התשובה הזאת, אבל יש עוד דבר שהוא מאוד מאוד יעיל, שאני למדתי. כשאני החלמתי באמצעות תוכנית 12 צעדים. אם, אם אתם רוצים לדעת מה זה, תתחפשו באינטרנט. אז בתוכניות 12 צעדים מדברים על המושג של רק להיום. אני חושבת שאם הקורונה והמלחמה הזאת לימדה אותנו משהו, זה שאנחנו לא יודעים מה יהיה, אפילו לא מחר. אז האם זה באמת משנה? מה זה משנה? למה להתעסק במה יהיה ביום הולדת שלי? מה יהיה כשאני אתחיל את הלימודים באוניברסיטה בנובמבר, ועכשיו אנחנו אוגוסט. מה זה משנה? כאילו, למה להתעסק בזה? זה בזבוז אנרגיה. אתם לא יודעים מה יהיה, לא ביום הולדת, לא בלימודים באוגוסט, ולא זה. מה שצריך זה ב-24 שעות הבאות, רק להיום. רק להיום אני רוצה להיות נקייה מהמאכלים שממכרים אותי וגורמים לי להיכנס לסחרור ומעגל קסמים של חוסר, של איבוד שליטה. רק להיום, מחר, מחר נדבר על מחר. לי זה מאוד מאוד עוזר. עד היום, עד עצם היום הזה, זהו. אני לא... מתעסקת כל כך בשאלה הזאת, האם אני אוכל לכל החיים או לא, האם אני אעמוד בזה כל החיים או לא. אני יודעת שרק להיום, ל-24 שעות הבאות, אני יכולה לעמוד בזה, וזאת הכוונה שלי. אחרי זה, אלוהים גדול, אני אישה מאמינה, אני עושה את מה שאני צריכה לעשות, ואת התוצאות, ומה יהיה מחר, ומחרתיים, ובעוד חודש, ועוד שנה, אני אשאיר את זה בשבילו. אבל זה באמת משהו, זה איזשהו עתיד דמיוני, לא קיים, שעליו מבזבזים את כל האנרגיות. חבל. כאילו, אני חושבת, אנחנו, כאילו, בגמילה מהתמכרות, מה שחשוב זה למקד את האנרגיות ולשים אותן במקומות שהם לא מתבזבזים לשווא. והמקום הנכון הוא ליממה הבאה. מה הולך להיות עד שאני הולכת לישון? אם השעה עכשיו... 12.36 בצהריים, ביום whatever, זה לא משנה כל כך. עד שאני הולכת לישון, מה אני עושה כדי לדאוג להחלמה שלי? אולי יש משהו שאני צריכה לתכנן למחר לגבי התוכניות שלי למחר, שאני צריכה כבר להכין היום. אז מה אני עושה? איך אני עושה את זה? זה הדברים איפה שצריך למקד. מה שיהיה, יהיה. אז הת התשובה שלי לשאלה השנייה הכי שכיחה שאני מקבלת כשמתעניינים בתוכנית שלי לגמילה מסוכר ואכילה ממקרד. ואם אתם רוצים להתעניין, איך לצאת באמת לחיי חופש באוכל? איך לצאת מהאובססיביות וההרגשה הזאת של חוסר שליטה ושאיזשהו מאכל קטן מביס אותי כל פעם? שאני אהיה זאת שלוקחת את המשכות ושולטת בחיים שלי, וזה מה שאת מייחדת לעצמך, ואת רוצה לדעת איך לעשות את זה, ואולי את מנגישה שאת לא מסוגלת לבד, ואת רוצה עזרה וליווי, כנסי לקישור כאן לקבל מידע על התוכנית ליווי אישי שלי לגמילה מסוכר ואכילה ממכרת לכל החיים. להתראות בדיוק הבא.